שלום, לי קוראים אלון, לי קוראים דוד, לי קוראים איתמר, ואנחנו היום משחקים מחבואים. אוקיי, אנחנו עושים מ3, מי יהיה הסופר שמחפש, מי שתופס את מחבואים. מ3 יוצא 1. אני. לא. כן. אוקיי, אז בסיבוב הראשון דוד מחפש. המחבואים בכל האזור, גם פה וגם שם. יאללה, דוד, לך לספור 30. יאללה, אני סופר פה. זה בכל האזור, תזכרו, אתם יכולים גם ללכת לשם. כן. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. אז יצאתי לחפש אותם. בואו נראה. אני חושב שאני יודע איפה הם יכולים להיות, אבל אני לא בטוח. אז בואו נראה אם הם בשיחים איפשהו. אני הולך לחפש אם הם בשיחים. אתם פה? בואו נראה. הם לא פה. בואו נראה בשטח האחר. אפשר. אני אעלה על הגבעה הגבוהה ויראה משם. בינתיים אני לא רואה אותה. והגבעה באמת תעזור. אני בדרך. יעלה מפה. יאללה בוא. הנה מצאתי אחד. הנה הוא שם. שם. רואים אותו? אליי. רציתי. ותפסתי אותו. עכשיו הוא הסופר. לא, צריך לחפש את איתמר. יאללה בואו עכשיו נראה. עכשיו דוד ממשיך לחפש את איתמר. יאללה בוא נחפש אותו. איתמר. בוא נעלה על הגבעה. זה מה שרציתי לעשות ולא עשיתי. בוא צלם. לא יודע. אז איתמר. איפה הוא? איתמר. חכה. אני חושב שאני יודע איפה, אבל זה קצת רחוק. הוא בתוך הפארק. בתוך הפארק? אז בוא נלך לשם. אם הוא לא החליף מחבוא, אז טוב מאוד. איפה הוא פה? איפה הוא? יכול להיות. יאללה.
אז הוא בתוך הפארק, זה אני יודע. מקווה רק שהוא לא החליף מחבוא. אם כן זה לא טוב. בואו נראה איפה אתה. מצאתי אותו! הנה הוא! הנה הוא! בוא לפה! בוא נגדי, בוא. לא רוצה. תפסתי אותו! אז אלון הסופר כי מצאתי אותו ראשון ותפס. יאללה בוא נלך לספירה, לכו להתחבות. בוא תצא לעמוס. אני לא מסתכל, אני לא מציץ. עד 2 שלו או שאר 5 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30. יש כאלה שאומרים שאני אספר מהר, אבל אני אספר כמו שאני אוהבת. בוא נלך קצת לחפש את העם, שדוד לא יסתגע, שלא ילך איזה 100 מטר. אוי, באמת איפה הם? כן, בוא נחפש אותם. מה זה? איפה הם יכולים להיות? אוקיי. טוב, לא כאן. כן, נראה לי נחזור לפארק, לא יודע לאן הם הלכו. תגידו לי אם ראיתם אותם בסרטון או שאני סתם מפגר ולא רואה אותם. תרשמו בתגובות. תרשמו גם בתגובות איזה משחקים אתם רוצים שנשחק ואיזה טים אתם. אוי. אולי הם מאחורי איזה צמח. זה איפה הם יכולים להיות? יאללה בוא. מצאתי אחד. הוא ברח לי. יאללה. וואי, איזה מהיר הילד הזה. בבקשה. תפסתי את הראשון. עכשיו נשאר את הנקניק על הגבעה. אתה תשב כאן ותחכה לנו? יופי. וואי, הנה הוא על הגבעה הנקניק. וואי, זה די ורד עם מים. אני לא רוצה פונפון. לא בא לי. וואי, איזה מרדף יהיה לי. טוב, אני מתוס כפיר. יאללה.
יש! ותפסתי את הנקניקוש השני. יאללה, עכשיו בוא נעבור עוד סבב אחרון. איתמר! הוא מחכה לנו. שם. יאללה, עכשיו איתמר עכשיו הולך להיות סופר. ואחרי איתמר נגמר הסרטון. אמר, יופי, הקטן המשיך לשבת שם. יאללה. יאללה, איתמר, הוא שעכשיו אתה. נותן לך את הכבוד להיות אחרון. יאללה, לך לספור 30 שניות. יאללה, בוא תפוח אדמה. תפוח אדמה. יופי. תפוח אדמה, יאללה. בוא. לא יודע. אני פה. חכו שנייה, וואי. תחכו לצד, וואי. אתם לא מתייחסים בכלל קצת. בוא'נה, אני אחטיף לך. סתומי בואי! בוא נראה אותך נגדי. יאללה. אני עולה. חכה. תראה חכורים, נכון. אבל שלא תעז לדרוך לי על האצבע. אני אמשיך. אתה תופס אותי. וואלה. בוא נעשו את הילד. בוא. כן, כמובן שלי מעניין. וואו, אני כל כך איתי. אני כל כך מהיר. במקום לתפוס אני אראה סתירה. עדיין לא סביב. יאללה, הולכים לעשות הפסקה. עכשיו אנחנו הולכים להגיד לכם ביי ונתראה בסרטון הבא. כן, ביי. רגע,